בא מההתחלה? היי נועה, איך את מרגישה? בסדר. כן? את יכולה לספר לי מה קרה? בהתחלה התחלנו לריח קצת ריח של השען. הבנו שיש שריפה למטה. זהו, אמרו לנו להישאר בבתים. בפחד, השכנים הגיעו אלינו. את גרה בקומה שלישית. בקומה שלישית. אני ראיתי אותך שם בקור רוח לחלוטין. עומדת בחלון, בסבלנות, בואו רק פנו אותי. בסדר, כן. לא הרגשת פחד? הרגשנו פחד, אבל צריך לאסוף את עצמך. הדירה שלכם לא נפגעה, נכון? מה צעקת הקבעים? לא צעקתי. צעקת פה למישהו, למטה, משהו? אחי, שהכל בסדר. שהכל בסדר. את היית לבד בבית? לא, אני הייתי עם אמא שלי. השכנים עברו אלינו, כי אצלם באמת נפגעת התריסים. וזהו. ומי פינה אותך? אחד מהקבעים. הקבעים פינו אותך? את כולכם. יופי, והדירה בסדר, הכל בסדר. תודה, תודה. יופי, את נהדרת. תודה. ביי.